היי חברים וברוכים הבאים לסדרה החדשה שלי. לא כל כך חדשה כי כבר עשיתי פרק אחד, אבל זה הפרק השני של מחנה הקיץ. עומר, בואו נתחיל. כל מי שהולך לסרט שילך להתארגן, וכל מי שהולך לישון שגם יתארגן לשים פיג'מה. טוב, בואו. תעשו הבנים ואז הבנות ואז הבנים. אוקיי. אני לא מאמינה שאני צריכה לשים פיג'מה וללכת לישון כזה מוקדם רק בגלל שאתם הולכים לראות סרט. זה ממש לא הוגן. אני לא מבינה מה יש לך, גם לישון זה כיף. את אמרת אפילו. אם את אמרת, אני לא זוכרת. כן, וגם מה אכפת לך לפרגן? כן, למה? למה להרוס? טוב, מה שתגידו. הנה, יאללה, בואו. תראי סרט. ותקשיבי, יולי, אני ממש מצטערת שהפסדתם, אבל תהנו בלישון. תודה, אני חושבת. טוב, גם ככה עוד מעט בלילה. אני כבר נכנסת למיטה. טוב, גם אני. אוקיי. באנו. עכשיו אתם בנים. טוב. הגענו. טוב, אני גם הולכת להחליף פיג'מה וללכת לישון. אבל יש לי חדר בקרוון, בגלל זה אף אחד לא יראה אותו, אז ביי. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. תהנו בסרט. אבל אני רק מזכירה, אתה בוחר את הסרט. ביי. אוקיי. זה היה די מוזר. כן, יאללה, בואו נלך לסרט. טוב, אני חושבת שזה פה. תדמיינו כאילו פה כזה יש מקרן מולם. יש לנו סיפות פשוט טלוויזיה, רגע. ותחשבו כאילו זה מקרן. איזה טלוויזיה אני עכשיו אשים? אני חושבת תתעלמו מהשינוי, אני שמה את הכיסאות ואת זה פה כדי שיהיה לי מקום לטלוויזיה. אתם לא תרגישו כל כך חזק בשינוי, אבל כאילו כן. אוקיי, אני חושבת שכן הרגשתם את השינוי. טוב, אבל תזרמו, אוקיי? טוב, איפה כל אחד יושב? לי לא כאן זה משנה. גם לי לא. גם לי לא, גם לי לא. אז פשוט תשבו, אני בינתיים אבחר סרט. אוקיי. אני יושב כאן. אני כאן. תעשי לי מקום. אני רוצה בעצם... לא, בעצם... אני יושב פה. בעצם, כן, גם אני פה. אוקיי. לא, אומייגאד. אבל זה בסדר אם אני והוא נשב פה, כי פשוט... אני ובן נשב פה, כי פשוט קבענו. מה קבעתם? לשבת ליד אחד והשני? כן, יש בזה בעיה. לא, סתם שאלתי. אוקיי. טוב. אני עדיין לא מצליח לפתוח את הטלוויזיה, אז רגע. אופה, הצלחתי. אוקיי, לא זה, לא זה, לא זה. רגע. רגע, אני בוחר סרט. אוקיי, בחרתי את הסרט הזה. אני חושבת שזה ממש לא היה הוגן. זה היה הוגן וחצי. מה את רוצה ממני? כאילו, מה יש לך? מה יש לשניכם? בא לי קצת לישון פה, ואתם סתם חופרות. כן, אפשר באמת קצת שקט, בא לי גם לישון. סליחה באמת, לא דרום ומותם.
מה אתם חושבים, שאני לא רוצה לישון? אני באמת לא רוצה לישון, אני רוצה לראות סרט עכשיו, אבל בגללך, בגלל הילד הזה, אף אחד לא רואה סרט, והולכים לישון כזה מוקדם. זה ממש לא מוקדם. זה מוקדם מאוד ואת לא יכולה להגיד לי מה אני חושבת. וזה מאוד מוקדם. מתי תשתמי ותהיי קצת בשקט? שקט אתה. נו, אין לי כוח כבר לריב הזה, לכו לישון. זה מה שבא לי לעשות, אבל מישהי פה... אל תקרא לי מישהי. יש לי שם. רק מזכירה אם לא הבנת. אני יודע, אבל לא רצית להגיד את השם המגעיל הזה. נו, מתי תהיו קצת בשקט, ומתי אתה מתכוון להגיד משהו? היא צודקת. כן, די, שקט קצת. זה מה שאני רוצה. מה אתה רוצה ממני? בא לי כבר לישון. גם אני רוצה לישון. לילה טוב. ופה נגמרה השיחה. כן, לילה טוב אחי. לילה טוב אחי. מיילה שקט. סליחה, זאת מיילה הכלבה שלי. כן, ווף, כן. לילה טוב באמת. לא מאמין שככה נגמר הסרט. כי גם אני לא. סרט מטורף מאוד. טוב, זרקתי את הטלוויזיה כדי שיראו אותם יותר טוב, אבל תחשבו כאילו הטלוויזיה עדיין פה, פשוט מה, המצלמה מקדימה שלה, אין לי כוח להסביר, פשוט תראו. טוב, מה עושים? אני חושבת שאני יודעת. מה? אמת החובה, יצאנו לדרך. אוקיי. אבל לא משהו כאילו... לא משהו מה. לא משנה. טוב, אז... תרמנו כאילו יש פה בקבוק או שאני יודע. זה בקבוק הניקה. אף פעם לא ראיתי... זה דרגון בול, באתי להגיד. לא, זה בירה, זה יין, לא יודעת מה זה. אוי, שיט. איפה זה עכשיו? לא פה. זה פה? כן. טוב, מי מסובב את הבקבוק? אני רוצה. אוקיי. יאללה. תרמינו כאילו מסתובב. אוקיי. זה אני שואל את בן. אוקיי, יאללה, נועם שואל את בן. האם הוא רוצה להיות חבר, לא חבר, כי הוא חבר זוג, לא ידיד, של נויה. חייב לענות על השאלה הזאתי. כן, זה את החובה. כאילו, לי אין בעיה שתענה על השאלה. גם אני די רוצה לדעת. אוקיי, כאילו... בוא נגיד את זה ככה. אפשר להגיד שכן. יש חגיגה, קוראים לה היא מסיבה, משהו כזה. כן. אוי, שיט. אוקיי, מי מסובב עכשיו? אין לי בעיה. אוקיי, סובב. רגע, אומייגאד. אוקיי. אמת או חובה? חובה עלייך. למה זה תמיד נופל עליי? רגע, אל תמשיכי שנייה. למה תמיד נופל עליי? חובה עלייך לקחת את בן ולשיחה של 5 דקות. אוקיי. אנחנו צריכים לדבר. תתחילי את קודם. לא, אתה. אתה. טוב, אני אתחיל. סוג של כאילו... כשעניתי על השאלה, זה היה די מביך. גם לי. וכאילו, אין לי בעיה להיות חברה שלך, אבל
אם אחד מאיתנו יעוף מההדחה, אז זה אומר שלא נוכל להיות זוג. הוצאת לי את המילים מהפה. אפשר להתחיל להיות זוג, ומקסימום אם אני אעוף אני אחכה לך בחוץ, או ההפך. טוב, רגע. מה? אנחנו כאילו עכשיו זוג, כן. אני חושב, אם כאילו בא לך. אם בא לך. אפשר. אז זהו, כן. אנחנו זוג כאילו עכשיו, אוקיי. על מה דיברתם? סתם, כאילו, אם בא לך תספר אתה, לא אכפת לי. מה לספר? כן, מה לספר? די דיברנו, וכאילו עכשיו אנחנו כאילו ביחד? סוג של כן. למה סוג של? כן. יש. אוקיי, הרגע הכי מביך בחיים שלי, ביי. רגע, חכי. חכו. מה יש לכם? סתם, מאושרים שאתם זוג. רוצה את זוג? לא, וגם מי יהיה חבר שלי? אני. לא, זה מה שהיא התכוונה, נראה לך? אוקיי, וואו, זה היה גם מביך. וואו, קורה פה מלא דברים קרינג'ים ומביכים. אחי. טוב. אני חושבת שאני אלך לישון. כן, ממש עייפה, ממש אבל. כן, גם אני וגם אני. למרות שאני לא כל כך, אבל כאילו אין לי בעיה ללכת לישון, אני עד לשנייה. אז בואו כאילו לקרוון. אוקיי. אומייגאד, מה זה? יאללה, בואו. הנה פינגה, קוראים לה מסיבה. אנחנו לא מתחתנים, תפסיקי עם זה. אוקיי. לא, זה סתם קליט, אבל אני לא ממשיך לשיר את זה. אז תפסיקי. יש חגיגה. וואי. בואו. אוקיי. וואו, כולם משנים כבר. כמה זמן סרט היה? 2.5. אוקיי, זה די הגיוני. אבל בואו נהיה קצת בשקט. אוקיי. לילה טוב כולם. לילה טוב. בוקר, איזה כיף. כולכם עדיין ישנים? בוקר טוב ליזה. בוקר טוב. ממתי את אומרת בוקר טוב? יש לך בעיה עם זה? טוב. בוקר טוב ליזה. בוקר טוב. טוב, בואו מחוץ לקרוון. יש לנו הדחה. איזה כיף שהיה לבוקר הדחה. פיד, שכחתי להחליף להם מהפיג'מה. לא משנה. טוב, בואו תסתדרו לפי הקבוצות. אוקיי, היום בהדחה, מי שצריך לעמוד ובין זה יולי, זאת אן, ואחד אחרון ועידן. אני ממש מקווה שזה לא אתה. גם אני מקווה. אוקיי, מי שעומד אחרון הוא עוזב אותנו. אוקיי. טוב.
הראשון שיכול לחזור לשבט, אומייגד המשקפיים שלי. הראשון שיכול לחזור לשבט, זאת או זה. אן, את יכולה לחזור לשבט. יס! אוקיי. הבאים בתור זה הוא או היא שיכולים לחזור לשבט. זה או זאת. בן, אתה יכול לחזור לשבט. יש. אוקיי, מי שלא ישאר לעמוד, נפטר ועוזב אותנו. לצערי הרב, ובפרידה קשה, אנחנו נאלצים להיפרד עידן. אנחנו ממש מצטערים. אני אתגעגע לכולם. אנחנו ממש מצטערים. אחי. העיקר שאני לא נפסלתי. אבל מישהו מהקבוצה שלכם נפסל, אז כאילו... העיקר שזה הוא. היה לי אכפת אם זה היה מישהו חשוב מהקבוצה. מה יש לך? זה חבר שלנו. נו בדיוק, שלכם, לא שלי. את באמת ממש חוצפנית. עזוב אותה, פשוט בוא... טוב. אנחנו ממש מצטערים. אנחנו נתגעגע. סלבוש. ביי חברים, נתגעגע לכם. אין לי חשת יותר המשחק הזה.